יש פה אדום? אור אדום? כן. יש? כן. אדום? כן. יופי. איך אומרים אדום? חמר? אחמר. אחמר. יופי. למה זה המצלמה? אם זה אדום, אז המצלמה עובדת. תכף אני אתן לך פעילות הפנים. וואו. לא, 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 לא. לא לעשות עם הרגליים. אה, לא, לא. אה, איזה כיף. כמו ציפור, נכון? איך אומרים בערבית ציפור? איך? אספור. אספור? אוקיי, תני לי רגע. אני רוצה שתצעקי ככה. אנא אספור! אני אספור! אה, איזה יופי. כל הכבוד. וואו. נכון, היה סרט אספור. בטלוויזיה היה פעם. לא ידעתי שזה ציפור. אוקיי, שמה זה הרצליה. ורחוק, רחוק, רחוק, זה תל אביב. בסדר? תל אביב. ועכשיו אנחנו מסתובבים. וואו. ושם זה נתניה. אוקיי? איזה כיף. וואו. נכון באמת? יופי, איזה יופי. זה חופש, חופש! הנה, תסתכלי פה, את רואה? זה ספינה ששקעה בים. אוקיי? עכשיו, פה, תראי, פה זה נתניה. שם בסוף, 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 זה חדרה. רואים כמו אשן, ככה. בסוף, בסוף, חדרה. ואחר כך זה... בלפחם. הכל רואים פה.
كيف حالك؟ איזה יופי של ים. הוא ישן שם, הוא לא יודע כלום. מסתכלים, לא מסתכלים, לא חשוב. שלום לאנשים, ואנחנו נחזור, טוב? יאללה! יאללה, בואו לרחף, בואו! 500 מטר! בואו! בואו כולם, בואו לרחף! יאללה, תבואו גם אתם לרחף! יאללה, אנחנו עכשיו מסתובבים.